בעזרת השם היום נלמד כמה נקודות שקשורות ליום הכיפורים, שחז"ל אמרו לנו דבר ביתו מה טוב. אז שיהיה קצת בבחינת הכנה ליום הכיפורים. כשהיה לעם ישראל בית המקדש, היו עבודות מאוד מיוחדות בבית המקדש ביום הכיפורים. והתורה אומרת שביום הכיפורים אף כהן לא עושה את העבודות, לא כמו כל שאר ימות השנה, אלא רק הכהן הגדול. היחידי שהיה מותר לו לעסוק בעבודות בית המקדש ביום הכיפורים זה היה הכהן הגדול. וגם היו כמה עבודות יוצאות דופן, שלא היה בשום יום בשנה, היה ביום הכיפורים בבית המקדש. אחד העבודות המיוחדות שהיה בבית המקדש, שהיה עבודה בתוך קודש הקודשים. נסביר קצת מה המשמעות של הדבר. בעזרת השם בערב יום הכיפור אנחנו נוהגים לעשות פדיון נפש לקראת יום הכיפורים, יום מחילת העוונות. כמובן שהתפילות, התשובה שלנו כל הימים האלה, ובפרט בעשרת ימי תשובה, מועיל מאוד. הפדיון נפש עוזר לכל התפילות ולכל התשובה שלנו להתקבל, ובעזרת השם תהיה שהקדוש ברוך הוא ימחול לכל עם ישראל על כל העוונות, ונזכה לקבל פני משיח צדקנו השנה הזאת ברחמים ובחסדים. כל מי שמעוניין להתקשר לעמותה שלנו, ובעזרת השם נזכיר אותו בתפילה, בפדיון נפש, ויהיה רצון שיהיה רחמים וחסדים על כל נשמות ישראל בכל המקום שהם נמצאים. בית המקדש היה מחולק לכמה חלקים, וכל חלק היה יותר קדוש מהחלק הקודם. והיה אזור שהיה המזבח, שם היו מקריבים את הקורבנות, ושם כל הכהנים מותר להם להיכנס. לאחר מכן היה עוד מקום, יותר פנימי, שאזור המזבח לא היה לו גג, הוא היה בחצר. אחר כך היה מקום יותר פנימי, שהוא היה מקורה בגג, הוא היה נקרא ההיכל. וההיכל נקרא היכל הקודש. אז הוא היה בדרגה יותר קדושה מאשר אזור המזבח. ולתוך ההיכל היה מותר לכהנים להיכנס, אבל רק שהיה להם איזושהי עבודה לעשות שם. היו שם מדליקים את המנורה, מקטירים את הקטורת, לחם הפנים, אבל אם לא עושים את העבודה, אסור להיכנס להיכל, בגלל הקדושה שלו. יותר גבוה, יותר לפנים ההיכל, היה מקום שנקרא קודש הקודשים. בזמן בית המקדש הראשון, היה בקודש הקודשים אהרון, אהרון שמשה רבנו עשה עוד במדבר, אז הוא היה עם עם ישראל עד סוף תקופת בית המקדש הראשון, ובית המקדש השני כבר לא היה את אהרון, אבל גם היה את קודש הקודשים. ולקודש הקודשים, לאף אדם אסור להיכנס לעולם לשם. אין רשות להיכנס לאף אדם לקודש הקודשים, רק במקרה אחד, לכהן הגדול וביום הכיפורים. אז היום היחידי בשנה שהיו עושים עבודה בבית המקדש בקודש הקודשים, זה היה רק ביום הכיפורים. בשאר ימות השנה אין שום רשות להיכנס לקודש הקודשים. וגם זה, בהמשך אנחנו קצת נראה, גם יש כמה שאלות איך הכהן הגדול בעצמו אפילו נכנס לקודש הקודשים ביום הכיפורים. גם על זה חז"ל שואלים על זה שאלה במדרש ובגמרא. אבל על כל פנים, הכניסה לקודש הקודשים הייתה אר ורק ביום הכיפורים ורק לכהן הגדול. הכהן הגדול היה עושה כמה עבודות מיוחדות ביום הכיפורים בקודש הקודשים. אחת העבודות הוא היה מזה את הדם. היה קורבנות מיוחדים שהיו מיוחדים ליום הכיפורים, והוא היה לוקח, אחרי שהוא היה שוחט את הקורבן, הוא היה לוקח בכלי את הדם של הקורבן, ועם הדם הוא היה נכנס לקודש הקודשים. ומה הוא היה עושה? הוא היה עושה, זה נקרא הזעת דמים. מה זה היה הזעת דמים? הוא היה טובל את האצבע שלו בתוך הכלי, והוא היה מזה בין בדי אהרון. היו לאהרון הקודש, היו שתי מקלות, שתי מוטות שהיו סוחבים את ארון הקודש, זה נקרא הבדים, ובין הבדים לכיוון ארון הקודש הוא היה עושה הזעת הדם. איך, באיזה אופן הוא היה עושה את זה? כתוב בגמרא, במסכת יומא, הוא היה טובל את האצבע בתוך הדם, ומכה עם האצבע שלו פעם אחת כלפי מעלה, ואחר כך שבע פעמים כלפי מטה. וזה היה הזעת הדמים בקודש הקודשים. כאשר הוא היה עושה את הזעת הדמים, הוא היה צריך לספור. ואיך הוא היה סופר?
הוא היה סופר באופן הזה. בפעם הראשונה של היום הזה היה אומר אחת. כלומר, הזעה מספר אחת כלפי מעלה. עכשיו הוא עושה שבע הזעות כלפי מטה. אבל כשהוא היה סופר את ההזעות כלפי מטה, הוא היה מתחיל מההתחלה. אז היה עושה אחת כלפי מעלה, היה אומר אחת. עכשיו, כשהוא סופר כלפי מטה, הוא אומר אחת. אבל אם כל פעם שהוא סופר כלפי מטה, הוא מזכיר את הפעם של כלפי מעלה. באופן הזה, היה עושה הזעה כלפי מטה, היה אומר אחת ואחת. ולמה הוא אומר פעמיים אחת ואחת? פעם אחת הוא היה מזכיר את ההזעה כלפי מעלה. אחר כך הוא היה עושה עוד פעם, טובל את האצבע, עושה עוד הזעה, ואומר אחת ושתיים. אחר כך אחת ושלוש, אחת וארבע, ככה עד אחת ושבע. ככה הוא היה צריך לעשות את ההזעות. כשהיה גומר את ההזעה, היה מניח את הכלי, היה לוקח את הכלי עם הדם ויוצא החוצה, מקודש הקודשים. וכך עם בהזעות הדמים הוא עשה את זה עם שני קורבנות. לא עם קורבן אחד, פעמיים היה עושה את זה, את הזעת הדמים. שואלים תלמידי רבנו הרי הקדוש, אנחנו יודעים כלל. יש לנו כלל שאנחנו תמיד צריכים לזכור אותו, כי הכלל הזה נכון לגבי כל התורה כולה. בכל מקום ומקום, בכל מקום, כל מצווה שאנחנו מצווים עליה, אנחנו צריכים לדעת, המצווה הזה תמיד לא כפשוטו. מה גם לא כפשוטו? לכל מצווה, לכל מנהג, לכל תקנה, בפרט מצוות דרבנן, יש טעמים מאוד עמוקים. כי המצוות למעשה, הן פועלות תיקונים רוחניים. כלומר, יש עולמות רוחניים, יש ספירות, עולמות, השפעות, וכל מצווה ומצווה פועלת איזושהי פעולה רוחנית שממשיכה שפע גדול לעולם שלנו. שואלים תלמידי רבנו הרי, מדוע לגבי מצוות, המצווה הזאת של הזעת הדמים של הכהן הגדול ביום הכיפורים, מדוע היה עושה את זה באופן כזה? כמה שאלות יש פה. א', למה אחד כלפי מעלה, שבע כלפי מטה. דבר שני, מדוע כשהוא מזה כלפי מטה, הוא כל פעם צריך להזכיר את ההזעה הראשונה. אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש. ושמה הוא צריך להזכיר את זה? מה החשיבות? שיספור מאחד עד שבע. זה שתי שאלות ששואלים תלמידי רבנו הרי. והתשובה היא, מאוד מאוד עמוקה, וכל הסוד של יום הכיפורים בעצם כלול בתוך הבנת המצווה הזאת, שנקראת הזעת הדמים של הכהן הגדול בקודש הקודשים. וכדי להבין את עומק הדבר, קצת נעשה הקדמה קצרה, כדי להבין את מה המשמעות של המצווה הזאת של הזעת הדמים בקודש הקודשים. יש, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. הוא, וההנהגה שלו על ידי שהוא מגלה לנו. מה הוא מגלה לנו? הוא מגלה לנו בעצם את האמונה, את הדעת, את התורה. בעצם העובדה שאנחנו יכולים ללמוד תורה, שאנחנו יכולים להאמין בקדוש ברוך הוא, זה נובע בגלל שהוא עוזר לנו להאמין. כי אם הוא לא היה עוזר לנו להאמין, אז אנחנו לא היינו מאמינים בו. והראיה היא שאנחנו יכולים לראות שיש הרבה אנשים שלא מאמינים בקדוש ברוך הוא ולא יעזור שום דבר. עד שלא יהיה להם סייעתא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא לא יעזור, עד שלא יהיה להם סייעתא דשמיא, והקדוש ברוך הוא יעזור, אז הם לא יאמינו בקדוש ברוך הוא. הסיבה היא, פתאום אנחנו רואים בדור שלנו, ברוך השם רואים את זה הרבה, אנחנו רואים הרבה מאוד, אדם קם בבוקר, ובמשך 20, 30, 40 שנה, חי לגמרי בלי אמונה, פתאום הוא קם בבוקר, והוא מתחיל להאמין בקדוש ברוך הוא. מתחיל לשאול את המשפחה שלו, את אשתו, את החברים שלו, תגידו, אתם יודעים איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? מה זה להאמין בו? מה קרה לך? הרבה פעמים, זה כמה פעמים סיפרו לי, שאדם ככה קם בבוקר, שאל איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? מה זה להאמין בו? מה זה התורה? אמרו לו, תראה, אתה, נראה לי שאתה צריך ללכת לפסיכולוג. מה קרה לך? אתה כבר חי איתנו כל כך הרבה שנים, ברוך השם. אתה חי איתנו כל כך הרבה שנים, ברוך השם. מה קרה לך פתאום? שאתה התחלת קצת להיות מוזר, איזה מין דיבורים זה. זה היה איזה מקרה, זה היה לפני קצת יותר משנה. ניגש אליי בחור בירושלים, ואמר לי, תראה, ברוך השם, חזרתי בתשובה, אני מתחזק, הכל בסדר, רק יש לי שאלה אחת לשאול אותך. אמרתי, תשאל אם אני יודע, אני אענה לך. אז הוא אומר לי, תראה, אני הייתי חילוני גמור, ברוך השם, בלי שום חילוני לשם שמיים. אין שום צד של פנייה, לא פניתי לכיוון הדת בכלל. באמת גם לא ידעתי כלום.
אז היה ממש חילוני, בלי פניות זה נקרא, הכל לשם שמיים. אומר, יום אחד, אני וחברים שלי, עוד ארבעה חברים, החלטנו לעשות טיול לאילת. עכשיו, אנחנו, הוא הסביר לי, אנחנו מאוד מסודרים. זאת אומרת, אנחנו כבר היו גרים פה במרכז הארץ, כבר סידרנו חמישה ימים של הטיול. זאת אומרת, איפה אנחנו ישנים, איפה אנחנו מבלים, הכל מסודר. כל לילה ולילה, יש את המועדון שלו, את הפאב שלו, הכל מסודר. והנסיעה מתוכננת לשבת בבוקר. אחר כך הוא אמר, זה כבר, אחר כך אמרתי לו, אתה יודע למה נסעתם בשבת בבוקר? כי שבת היא מקור הברכה. רציתם ברכה לכל השבוע, אז נסעתם בשבת בבוקר לאילת. כי היא מקור הברכה. בסדר, אז הוא נוסע, הוא מספר, הם נוסעים לאילת. אומר, הגענו לכביש הערבה, הגענו לכביש הערבה, זה מי שמכיר את כביש הערבה, זה 180 קילומטר, מדבר, מימין ומשמאל. אומר, יש שאנחנו נוסעים לכביש הערבה, הוא אומר, אני אפילו לא יודע למה. אומר, אני לא יודע בכלל למה. פתאום אני מתחיל לדבר על הקדוש ברוך הוא. החברים שלי אמרו לי, תגיד, אתה לא נראה לך שזה מוזר? מה עכשיו הכנסת את הקדוש ברוך הוא לפה? מה אנחנו, הכל בסדר, לא קרה שום דבר. מה קרה פתאום שהתחלת לדבר על הקדוש ברוך הוא? אומר, הבעיה שגם אני לא יודע מה להגיד להם, אבל אני מרגיש שאני חייב לשאול שאלות. אבל באוטו לא היה אף אחד שיענה לו על השאלות. בשלב מסוים, אחד החברים אמר לו, תשמע, נגיע לאילת. יש שם פסיכולוגים, תפנה לאחד הפסיכולוגים, נראה, אולי יש לך איזה בעיה, אולי יש משהו לא בסדר אצלך. הם הגיעו, סיפר לי, ביום השני שהם היו באילת, אז הוא פגש על החוף שם, פגש שם שתי חסידי ברסלב שעשו הפצה על החוף. איזשהו ראה שם, כפאות, כובע, כיפה, ישר הוא פנה אליהם, אמר להם, תגידו, אתם יכולים להסביר לי איפה הקדוש ברוך הוא נמצא, מה זה אומר, שיש לנו תורה? אומר, מאילת, ברור השם עליתי לישיבה. אבל, הוא אמר לי, הכל טוב ויפה. רק תגיד לי, איך זה, מה קרה לי שם? מה פתאום התחלתי לדבר על הקדוש ברוך הוא? אז זה הסוד. שהקדוש ברוך הוא, למעשה, הוא מתגלה אלינו. הוא עוזר לנו להאמין בו. כי אם הקדוש ברוך הוא לא מתגלה לאדם, לא מאיר לו איזשהו אור שמתקבל, האור של השם זה לא אור גשמי, זה לא פלורסנט. האור של השם, זה מתקבל אצלנו במחשבה ובהרגשה, במוח ובלב. פתאום האדם חושב על הקדוש ברוך הוא, פתאום הוא מרגיש בלב שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, הוא מאמין בקדוש ברוך הוא. כל זה נקרא התגלות השם אלינו. ובאמת, מה אנחנו רוצים? אדם שכבר יש לו אמונה, אדם שברוך השם רוצה להתקרב, מה אנחנו רוצים? ההשתוקקות של האדם היהודי, תמיד, מה האדם היהודי רוצה? שהקדוש ברוך הוא יתגלה עליו עוד ועוד. מדוע? כי הלב של האדם היהודי יודע, מרגיש את זה, שאין דבר טוב בכל העולמות כולם, כמו להרגיש קשר וקרבה לקדוש ברוך הוא. וזה אמת. לכן, כל מה שאנחנו רוצים, שהקדוש ברוך הוא יתגלה אלינו. זה מה שאנחנו מבקשים גם מהקדוש ברוך הוא. את צמר דוד עבדך מערת הצמיח, תבנה את ירושלים, שמע קולנו. כל הבקשות שלנו, בעומק של הדבר, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיתגלה אלינו. כי זה, ראיתי באחד הספרים של הלשם, זה היה סבא של הרב אלישיב, שהוא כותב, כל ההשתוקקות והכיסופים והרצונות של נשמות ישראל, זה ארבע רק לדבר אחד, שהקדוש ברוך הוא יתגלה אלינו. אפילו אם אדם עושה בינתיים, הולך לאיזה מסיבת טבע, אז למה הוא הולך למסיבת טבע? כי הוא חושב, אולי הקדוש ברוך הוא יתגלה אליו. הוא אומר, אולי אני אלך ליער, יש שם... אמרו לי שאפשר לדבר עם הקדוש ברוך הוא ביער, אולי הוא יתגלה לי ביער. אבל באמת בעומק הדבר, אדם בטעות יכול לעשות דברים של טעות, אבל בעומק הנפש של האדם היהודי, זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יתגלה לנו. מדוע? כי אנחנו יודעים ומרגישים שבאמת אין שום שמחה, עושר ותענוג יותר גדול מזה שהקדוש ברוך הוא מתגלה לאדם. וגם כנגד זה, הצער הכי גדול, הצער הכי גדול של האדם זה כשהקדוש ברוך הוא מסתתר ממנו. וזה הסוד שהתורה אומרת שהעונש, מה העונש הכי גדול? יש שתי פרשות בתורה של תוכחה. מה העונש הכי גדול? ואנוכי אסתיר אסתיר פניי מהם. זה ביום ההוא. הסתרת פנים זה העונש הכי גדול לעם ישראל. מדוע? כי האדם היהודי מוכן לעבור הרבה דברים. אבל
שהקדוש ברוך הוא, שהוא ירגיש שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו. אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא מסתתר מהאדם, זה הצער, זה הצער הכי גדול. אז על זה, זה עכשיו אנחנו אומרים במאמר מוסגר. אז זה שמעתי פעם נקודה נפלאה מאוד. הקדוש ברוך הוא אמר, אני אסתיר את הפנים שלי מהם. ובאמת, זה כתוב בתורה, פרשת כי תבוא. אבל לא כתוב שהקדוש ברוך הוא יתגלה אלינו. כתוב, ואנוכי אסתר אסתר פניי ביום ההוא. לא כתוב שיהיה התגלות בעקבות זה. אבל מה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אסתיר הסתרה בתוך הסתרה, אבל לא, אין לנו נחמה שהקדוש ברוך הוא יתגלה אלינו. מי מנחם אותנו? הצדיקים אומרים לנו, נכון, הקדוש ברוך הוא כתב בתורה, ואנוכי אסתר אסתר פניי, אבל אנחנו אומרים לכם שלא. לכן הזוהר הקדוש דורש את התוכחות האלה שכתוב, הוא דורש הכל לטובה. רבי שמעון בר יוחאי, הצדיק האמיתי, צדיק האמת יודע איך לדרוש את הכל הכל לטובה. וזה, זה עכשיו השיר החדש. כל השיר החדש שיצא עכשיו, זה בדיוק על היסוד הזה. שהקדוש ברוך הוא אומר, ואנוכי אסתר אסתר פניי. אבל רבי נחמן אומר, תדע לך גם שם הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. אז הצדיק מגלה לנו שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בכל מקום ובכל מצב. זה לדעת, לגלות את זה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בכל מקום ובכל מצב, כתוב, אומרים תלמידי רבנו הארי, זה מקום מאוד מאוד גבוה, במדרגות, בעולמות הרוחניים, יש מקום מאוד גבוה שנקרא עולם הבינה או עולם הכתר, יש שם שלוש בחינות במקום הזה, שנקראים כתר, חוכמה ובינה, הכל זה בחינה אחת, ובמקום הזה זה מקום מאוד נעלם, זה מקום שנסתר מאוד, ואנחנו נשיג את המקום הזה, את האור, את ההשגה, את ההבנה של המקום הזה, נשיג את זה לעתיד לבוא. שיבוא משיח צדקנו, אז כתוב תמלא הארץ דעה כמים ים מכסים, ואז אנחנו נשיג את המקום הזה, שנקרא עולם הכתר או עולם הבינה, אז אנחנו נשיג את המדרגה הגדולה הזאת. אבל אומרים תלמידי רבנו אריה הקדוש, הקדוש ברוך הוא עשה עם עם ישראל חסד, חסד. או לפני זה, נגיד עוד דבר, כשהתגלה המקום הזה, זה יהיה אחרי שיבוא משיח צדקנו, כשהתגלה המקום הזה, כתוב בספרים הקדושים, ורבנו גם כותב את זה בליקוטים מוהר"ן, בתורה כף ב', תורה שנקראת חותם בתוך אותם, רבנו כותב גם את היסוד הזה, כשהתגלה העולם הזה, אז התברר שכל ישראל, כל עם ישראל, בלי יוצא מן הכלל, כולם קרובים לקדוש ברוך הוא, אהובים, ברורים וגיבורים לפני השם יתברך. ועל זה נאמר בעמך צדיקים כולם. אז התברר שכל עם ישראל צדיקים. ובהתגלות המקום הזה, זה מה שהגמרא אומרת, העושה תשובה מאהבה, זדונות מתהפכים להיות זכויות. אז יש מקום כזה, יש כזה גילוי, מקום וגילוי כזה, שגם העבירות של עם ישראל מתהפכים להיות מצוות וזכויות לעם ישראל. אנחנו לא יכולים להבין את זה היום. היום אנחנו לא יכולים להבין את המקום הזה. אבל יש כזה מקום. אם אדם זוכה היום לעשות תשובה מאהבה, עוד מעט נסביר מה זה תשובה מאהבה, אם אדם זוכה היום לעשות תשובה מאהבה, אז זה יתגלה לו כבר היום. לאדם באופן פרטי זה יכול להתגלות. אבל לכולם זה יתגלה רק לעתיד לבוא. המקום הזה, שנקרא בינה, עולם הכתר או עולם הבינה. אומרים תלמידי רבנו הארי, דבר נפלא מאוד. וזה יסוד, יסוד כל העניין של יום הכיפורים. יום הכיפורים זה התגלות עולם הבינה. זה הסוד של יום הכיפורים. ובגלל שזה מקום רוחני, כל כך גבוה, לכן לא שייך בו התייחסות והתקשרות והתחברות עם העולם הזה. לכן כל התחברות עם העולם הזה אסורה לנו ביום הכיפורים. זה לא כמו בתשעה באב. בתשעה באב אנחנו צמים. כל דבר שקשור לתאוות הגוף או לצורכי הגוף, אסור, בתשעה באב אסור ביום הכיפורים. לא רק אכילה ושתייה, גם אסור לחוץ את הגוף, אסור תשמיש המיטה, אסור שום דבר שקשור לגוף. בתשעה באב אנחנו עושים את זה כדי לחפר על אבון חורבן בית המקדש. אבל ביום הכיפורים אנחנו לא עושים את זה לחפר על אבון חורבן בית המקדש. למה אנחנו עושים את זה ביום הכיפורים? ביום הכיפורים אנחנו עושים את זה כי ביום הכיפורים אנחנו עולים לעולם רוחני כל כך גבוה, שבעולם הרוחני הגבוה הזה לא שייך שום התקשרות עם החומר, עם העולם הגשמי. לכן אנחנו לא אוכלים ושותים ביום הכיפורים. זה לא כפרת עוונות, זה לעלות לעולם הרוחני הזה, שנקרא עולם הכתר או עולם הבינה, ובגלל שזה
אז כל עם ישראל עולה למקום הזה, לכן גם נוהגים הרבה מקהילות ישראל ללבוש בגדים לבנים ביום הכיפורים. כי אנחנו ביום הזה דומים למלאכים, אנחנו יותר מלאכים מבני אדם ביום הכיפורים. כי אנחנו עולים למקום הזה. ואז העלייה הזאת ממשיכה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, כפי שיהיה, כפי שיהיה לעתיד לבוא, ובזה כתוב בתורה, ובעצם היום הזה יכפר עליכם מכל תומותיכם. תתארו. תתארו גימטריה כתר, שמתגלה סוד הכתר העליון, ואז אבונות ישראל מתהפכים להיות זכויות. לכן מוכלים לנו על כל האבונות שלנו. אז זה הסוד של יום הכיפורים, שאנחנו עולים לעולם, שאנחנו עולים לעולם הבינה, וגם עולם הכתר, ואנחנו עושים תשובה, אנחנו עושים תשובה, וזה נקרא תשובה מאהבה, ביום הכיפורים אנחנו עושים תשובה מאהבה, ועל ידי זה נמחלים לנו כל אבונותינו ביום הכיפורים. אדם יכול לצאת מיום הכיפורים, עוד מעט נדבר באיזה אופן, אדם יכול לצאת מיום הכיפורים נקי לגמרי. אם נכנסים ליום הכיפורים, לכל אחד יש איזשהו תיק על הגב, זה כמו שכתוב מלכות הדערה כאל מלכות הדרקיה. כמו שיש לנו פה תיקים, לפעמים יש לאדם, יש לו תיקים בפרקליטות, אז יש פרקליטות למטה, יש פרקליטות למעלה. אז לפעמים יש לאדם תיקים בפרקליטות למעלה. הרי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, אז לכולנו יש איזשהו תיק. יום הכיפורים זה חסד עצום. אנחנו הולכים, מקיימים את המצווה של יום הכיפורים, עושים את התענית, הולכים לבית כנסת, מתפללים את התפילות, הקדוש ברוך הוא מוכר לנו את כל העוונות, נסגרים כל התיקים. אדם יוצא נקי מיום הכיפורים. זה באמת זה חסד מאוד גדול. אומרים, תלמידי רבנו ארי, זה הסוד של הזעת אדם בקודש הקודשים. שאמרנו קודם, מה עושה הכהן הגדול? מזה את הדם של הפר פעם אחד למעלה. ואומר אחת, למה למעלה? עולה לעולם הבינה. שהוא עושה את הקו האצבע, עכשיו הוא עולה לעולם הבינה. ואחר כך, הוא לא רוצה לעלות לעולם הבינה ולהישאר שם. אלא, מה הוא רוצה? להמשיך את כל האור של המקום הגבוה הזה למטה. והעולם הזה, כידוע תמיד, הוא עשוי משבעה חלקים, שבעה ימי השבוע. או שבע ספירות, שבע... תמיד העולם הזה מונהג על ידי שבע מידות. ומה עושה הכהן הגדול? ועכשיו הוא מזה שבע פעמים כלפי מטה, שהוא מתכוון בכל פעם בפעם להמשיך מעולם הבינה אל העולם שלנו. לכן הוא אומר אחת ואחת, למידה הראשונה, ליום ראשון. אחר כך הוא אומר אחת ושתיים זה ליום שני, אחת ושלוש, ואז הוא מוכר לנו על כל ההבנות שעשינו ביום ראשון, ביום שני, ביום שלישי, ביום רביעי, עד שבת, מוכר לנו על כל ההבנות שלנו. זה אחת ואחת. אז הכהן הגדול שנכנס לשם, היה פועל את כל הפעולה הזאת. אומר, רבנו אומר, אומר, בלכותם מהר"ן, רבנו כותב, שגם כל המצוות שהיו בזמן בית המקדש, גם שנחרב בית המקדש, השורשים, התיקונים הרוחניים שלהם, לא נעלמו. אנחנו לא איבדנו את התיקונים הראשונים. נכון, אין לנו בית מקדש. אין לנו כהן גדול שיכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים ויעשה את כל המצוות, ואז היה ממשיך רחמים גדולים מאוד על עם ישראל, אבל התיקונים הרוחניים עצמם הם נשארים, הם איתנו. אבל באיזה אופן? אז באיזה אופן נשארים איתנו התיקונים הרוחניים? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות שהכהן הגדול, כשהיו כהנים גדולים שהיו רואים לכך, אז העניין של הכהן הגדול זה היה להיות הצדיק של הדור. לכן הוא מחפר על כל אבונות הדור, כי הצדיק של הדור מחפר על כל אבונות הדור, כמו משה רבנו. היינו רואים שמשה רבנו כל חטא, ישר צועק, זועק, מתחנן לפני השם, ומוכלים לעם ישראל את כל האבונות. לכן הכהן הגדול זה העניין של הצדיק שמוכל על אבונות ישראל. אז אומר רבי נתן, עכשיו שאין לנו בית מקדש ואין לנו כהן גדול, יש לנו את הצדיק האמת. צדיק האמת נכנס מבחינה רוחנית לקודש הקודשים. מבחינה גשמית אין קודש הקודשים היום, אבל מבחינה רוחנית יש את המקום הזה, את המדרגה הזאת, וכשאנחנו זוכים להתקרב לצדיק האמת, הוא ממשיך עלינו את כל התיקונים שהכהן הגדול היה עושה בקודש הקודשים. ואז הוא מאיר לנו את המדרגה הזאת שנקראת בינה, נקראת כתר, נקראת תשובה עליונה, הזוהר הקדוש קורא לזה תשובה עילאה, תשובה עליונה, הוא מאיר לנו את כל הבחינות האלה. לכן, מי שזוכה להתקרב לצדיק האמת, הוא זוכה להמשיך על עצמו את כל התיקונים של הכהן הגדול שהיה ביום הכיפורים. מה הם הלכה למעשה? הלכה למעשה,
מה זה אומר לנו הלכה למעשה, הדברים האלה? דבר ראשון, שצריך לחפש את הכהן הגדול, את הצדיק, שהוא מבחינת הכהן הגדול, שבאמת יכול להיכנס לקודש הקודשים, ולהמשיך עלינו את כל ההשפעות האלה. אומר רבנו, רבנו מספר, הוא גילה לנו את זה, אנחנו לא יודעים את זה מעצמנו. רבנו גילה לנו שהוא קיבל את התפקיד הזה עד ביאת משיח צדקנו. עד שיבוא משיח צדקנו, רבנו קיבל על עצמו את התפקיד הזה לכפר על עוונות ישראל. לכן, מי שמתקרב לצדיק, פרט מי שזכה להיות בראש השנה, וגם לא, אם לא, לא היה בראש השנה, מתקרב לצדיק, אז הוא זכה, עכשיו הוא זוכה כל השנה, להיות בבחינת הכהן הגדול, להתקרב אל הכהן הגדול. והוא ממשיך עלינו את התשובה העילה, את התשובה העליונה. ומהי התשובה העליונה? יש כמה נקודות כדי לזכות להתחבר עם המקום הזה. וכל אחד, בדרך כלל שמתקרבים לצדיק, הצדיק מוליך אותנו בדרך הזאת. ואנחנו צריכים עכשיו לראות מה זה אומר לנו בעבודה שלנו, הלכה למעשה. מה זה התשובה העילה הזאת שהכהן הגדול היה ממשיך את זה מקודש הקודשים. דבר ראשון, זה העבודה שביום הכיפורים זה לזכות למדרגת תשובה מאהבה ולא לא תשובה מהירה. לעלות מתשובה מהירה לתשובה מאהבה. מהי תשובה מאהבה? מהי תשובה מהירה? מהי תשובה מאהבה? כשאדם עושה תשובה מהירה, הגמרא אומרת, הוא זוכה שכל הזדונות שהוא עשה יתהפכו להיות שגגות. אז הם מוכלים לו. אבל אם הוא עושה תשובה מאהבה, אז הגמרא אומרת, הזדונות, כל העבירות שהוא עשה, לא נמחקים לו. זה חידוש מאוד גדול. זה בשום בית משפט בעולם אין את זה, שהזדונות שלו לא מתהפכים, לא שמוחקים לו את הזדונות, אלא מה אומרת הגמרא? מתהפך להיות זכויות. מתהפך אצלו להיות מצוות. אדם, ככה זה יהיה, אדם ש... תכף נראה איך עושים את זה, הלכה למעשה. אבל אדם שזוכה לעשות תשובה מאהבה, יבוא בעזרת השם, ביתו ובזמנו יבוא לבית דין של מעלה, יגידו לו, תראה, יש לך פה רשום, הכל רשום. רשום פה 1,500 מצוות של חילול שבת. ושמעתם פעם מצוות של חילול שבת? הגמרא אומרת, כן, מי שעשה תשובה מאהבה. כל העבירות שלו מתהפכים להיות מצוות. העבירה הייתה חילול שבת, עכשיו זה מצווה. אז יגידו לו, יש לך 1,500 מצוות של חילול שבת. הוא אכל דברים שאסור לאכול, אבל הוא אכל את זה רק 700 פעם. כתוב לו, יש לך 700 פעם מצוות של מאכלות אסורים. זה, לכן הגמרא אומרת, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. למה צדיקים גמורים אינם עומדים? עכשיו נבין את העומק של הדבר. צדיק גמור זה צדיק שעשה רק מצוות, הוא לא עשה עבירות. אז הוא בא לשמיים, אומרים לו, ברוך השם, תראה כמה מצוות יש לך. ברוך השם. אבל בא בעל תשובה, לפעמים נכנסים כמה ביחד לבית דין של מעלה. כמו פה למטה. אז הצדיק אומר, ברוך השם, יש לי גן עדן, יש לי הרבה מצוות. אבל נשאר שם הבית דין לראות, הגיע איזה בעל תשובה, מעניין אותו לראות איך דנים אותו. מה הצדיק רואה? פתאום הוא שומע דבר שהוא לא מבין. אומרים לבעל תשובה, יש לך 1,500 מצוות של חילול שבת. יש לך עוד 700 מצוות של מאכלות אסורים. וזה הגמרא אומרת שבמקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. למה? כי לצדיק אין את המצוות האלה. לצדיק יש רק את המצוות שכתוב בתורה. אין לו את המצוות של עבירות מתהפכים להיות זכויות. אז זה, באמת כל אחד יכול לזכות לזה. אבל איך? איך זוכים לזה? על ידי תשובה מאהבה. כמו הגמרא אומרת. עכשיו אנחנו צריכים להבין מה זה תשובה מאהבה. מה הכוונה תשובה מאהבה? אומר אחד מתלמידי רבנו ארי, אומר דבר נפלא מאוד. יסוד מאוד גדול על הדבר הזה. אומר אחד מתלמידי רבנו ארי, דבר נפלא מאוד. איך אדם זוכה להגיע למדרגה של לעשות תשובה מאהבה? אומר, תשובה מאהבה זה לא המצוות שהאדם עושה, אלא זה הרצונות והכיסופים של האדם להתקרב לקדוש ברוך הוא ולעבוד אותו. זה תשובה מאהבה. לכן, הרבה פעמים שאדם מתקרב לצדיק, ואמרנו שהצדיק זה הכהן הגדול בקודש הקודשים שממשיך את האור של תשובה מאהבה. כשאדם מתקרב לצדיק, הרבה פעמים הוא ירגיש כביכול לא רוצים אותו, כביכול מרחקים אותו. קשה לו יהיה לעשות כל מיני דברים, ויהיה לו צער מאוד גדול מזה. למה אני לא זוכה ללמוד תורה יותר? למה אני לא זוכה יותר להתפלל? למה אני לא זוכה יותר לחזור בתשובה? והוא מרגיש צער, יש לו קשיים, והוא מרגיש צער. אומר אחד מתלמידי רבנו ארי,
אומר, והצער הזה שאדם מרגיש, למה אתה מצטער על זה? שואלים את הבן אדם, למה אתה מצטער? אתה, מה חסר לך? אתה לא מצטער שחסר לו מיליון דולר. לא מצטער שאין לו מטוס פרטי, אין לו איזה וילה של 8 חדרים. על מה הוא מצטער? הוא מצטער שהוא לא לומד תורה, הוא מצטער שהוא לא יותר מתקרב לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הצער נובע מזה שאדם מרגיש שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. אומר התלמיד של רבנו הארי, אומר, זה תשובה מאהבה. תשובה מאהבה שאדם מרגיש את הריחוק מהקדוש ברוך הוא והוא מצטער בזה. והוא מאוד רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. הוא מרגיש כיסופים ורצונות להתקרב לקדוש ברוך הוא. וכל יום, ככה הוא כותב שם, וכל יום שהאדם עובר מצב של חושך רוחני ויש לו צער, למה אני לא יותר עובד את הקדוש ברוך הוא? למה אני לא זוכה יותר להרגיש את השם? למה אני לא זוכה יותר להתפלל? למה אני לא זוכה יותר לקיים מצוות? כל יום כזה, אם האדם לא עוזב את הקדוש ברוך הוא, הוא מצטער, אבל הוא לא עוזב את הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, טוב, מה אני אעשה? אין לי לאן ללכת, אני רק רוצה אותך, אני לא רוצה דבר אחר. רק יש לי צער שאני לא קרוב אליך יותר. אז הוא אומר, יסוד נפלא מאוד. וזה תשובה מאהבה. מדוע? מדוע זה תשובה מאהבה? מכיוון שבעולם שלנו, כשאדם רחוק מהקדוש ברוך הוא, מרגיש חושך רוחני, אז בעולם שלנו זה לא הרגשה נעימה, זה לא עכשיו פה איזה כבוד גדול. כשאדם לומד, כשאדם מקיים מצוות, כשאדם הולך לו טוב, אז אדם מרגיש טוב עם זה. אבל כשאדם לא הולך לו, והכל חושך, אז בעולם הזה זה הרגשה מאוד לא נעימה. בדרך כלל גם לא מכבדים כל כך בן אדם כזה. לכל היותר, אם הוא ברסלבר אז הוא מרחם עליו. אבל לכבד מצבים כאלה, מי מכבד מצבים כאלה? אומרים תלמידי רבנו הארי, דבר נפלא ועמוק מאוד. אבל אם אדם במצב הזה לא עוזב את הקדוש ברוך הוא, בעצם הוא גילה נאמנות לקדוש ברוך הוא הרבה יותר מזה שמגלה כשכן הולך לו טוב. מדוע? נתבונן בעומק הדבר. מדוע? מכיוון כשאדם נפתח לו, אנחנו רוצים שיפתח לנו. גם בעזרת השם מהיום והלאה ייפתח לכל עם ישראל. אנחנו רק מספרים מה שהיה, זה סיפור היסטוריה עכשיו, אנחנו חוקרים עכשיו את ההיסטוריה. כי מעכשיו לא יהיה שום צמצום, שום חושך לאף יהודי בעזרת השם בעולם. אבל כשאדם בחשיכה, אדם בחושך רוחני, יש זה מצב אחד. מצב שני, אדם נמצא באור, יש לו סייעתא דשמיא, הוא רוצה ללמוד, הוא רוצה להתפלל, לקיים מצוות. נשים לב, למי באמת יותר קשה להתחזק באמונה? למי שבאור או בחושך? בוודאי שמי שבחושך הרבה יותר קשה לו. אין לו כבוד מזה, אין לו ענה מזה, אין לו שום תענוג מזה. ובכל אופן הוא נשאר גם שם הנאמן לקדוש ברוך הוא. אומרים תלמידי רבנו הארי, זה היסוד עמוק מאוד. הוא אומר, בזה אדם מוכיח נאמנות לקדוש ברוך הוא הרבה יותר גבוהה ממה שהוא יכול להוכיח כשהולך לו טוב. כי כשהולך לו טוב, קל לו להיות עם הקדוש ברוך הוא. קל לו להוכיח נאמנות לקדוש ברוך הוא, כי טוב לו. טוב לו להיות עם הקדוש ברוך הוא, טוב לו עכשיו ללמוד תורה, טוב לו להתפלל, טוב לו לקיים מצוות. אבל כשאדם קשה לו, ובכל אופן הוא נשאר באמונה, הוא נשאר עם הרצונות והכיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה הרבה יותר קשה. לכן אומרים תלמידי רבנו הארי, זה הסיבה שזה מגלה בתוך האדם את המדרגה של תשובה מאהבה. כי באמת הרבה יותר קשה לעבור את המהלך הזה. וזה מביא את האדם למדרגה של תשובה מאהבה. ובאמת, כמה אדם יעבור את המצבים האלה של החושך, אם יחזיק מעמד, ולא יודעת שהם כולם יחזיקו מעמד, כשאדם מחזיק מעמד, יבוא יום והכל ייפתח לו. הכל ייפתח לו. אבל התשובה שלו תהיה תשובה במדרגה של תשובה מאהבה. וזה, כשאדם מחזיק מעמד בימי החושך, נאמן לקדוש ברוך הוא, נשאר באמונה בקדוש ברוך הוא, לא עוזב אותו, לא בועט, לא אומר, בסדר, לא הולך לי שום דבר, בסדר, יש פה איזה פאב, אני הולך לשתות איזה בירה בפאב, לא אכפת לי כלום. לא, הוא אומר, בסדר, קשה לי, אבל אני נשאר איתך. עם כל הקשיים, אני נשאר איתך. זה שאדם מחזיק מעמד במקום הזה, באמונה, זה מוליד בתוכנו, זה מוליד בתוך האדם, את מדרגת התשובה מהאהבה, ולעתיד לבוא אנחנו נראה שזה מאוד מאוד גבוה, אבל יש כלל, עכשיו לא רואים את זה. כשאדם עובר את המצבים האלה, לא רואים את זה. אדרבה, מה אנחנו רואים?
הידוע, היצר בא ואומר, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי. כמה אנשים באומן השנה באו ואמרו לי, תשמע, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי, רבנו לא רוצה אותי. היה איזה יהודי, ידיד טוב שלי, הוא חידוש מאוד גדול לידיד שלי. והוא עובר, הוא עובר תשובה מאהבה הרבה. אז יש לו תיקון לעשות תשובה, הרבה תשובה מאהבה. ויש לו גם עזות גדולה מאוד. מה הוא עשה? הוא כבר, כשמתגבר החושך, אז הוא מתחיל לריב עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא אעזב אותך, אבל אני רוצה, אני בא איתך, יש לי מריבה איתך. ושרבנו לא מאיר לו פנים, זה בכלל, יש לו ויכוחים עם רבנו. אז השנה, ביום הראשון הוא אמר לי, ברוך השם הכל היה בסדר, ביום השני כבר היה חושך, שבת עבר בשלום, באומן, ביום ראשון הוא התרגז. וככה הולך אצלו. יומיים חושך הוא מתרגז. אז הוא סיפר לי, אשתו כתבה לו מכתב. אמר, לא פתחתי את המכתב, בכוונה לא פתחתי את המכתב. יום ראשון, צום גדליהו, פתח את המכתב. אשתו, ברוך השם, שלום בית, זוג, באמת, ברוך השם, זוג מאוד טוב, כתבה לו, לבעלי, אני אוהבת אותך, אני מעריכה אותך, אני מכבדת אותך. תראו מה הוא עשה. לקח את המכתב, הגיע עם המכתב לציון, עלה על הבימה שמה, והוא ככה מדבר, אז נתאספו סביבו אנשים, פתח את המכתב, אמר, תראו, אני רוצה להגיד לכם מה שאשתי כתבה לי. היא אמרה לי שאוהבת אותי, מכבדת אותי, מעריכה אותי. ואז, אחרי שהוא גמר את זה, אז הוא פנה לרבנו ואמר, רבנו, למה אני לא מרגיש שאתה אוהב אותי ומכבד אותי? אנשים שם נבלו, הם לא מכירים אותו. הם אמרו לו, לא, רבנו גם אוהב אותך. אוהב אותי, אני רוצה להרגיש שאוהב אותי. אני רוצה מכתב. אני רוצה הרגשה, אני לא רוצה שתגידו לי באמונה. אבל באמת, אבל הוא מחזיק מעמד, ברוך השם, הוא מחזיק מעמד. הוא אומר לקדוש ברוך הוא כמעט כל יום, אם אתה לא פותח לי, הוא כבר עבר על כל העולם. הוא אמר, פעם אחת אני נוסע לניו זילנד, פעם אחת לתאילנד, פעם אחת לאמסטרדם. הוא רוצה כבר לנסוע לכל העולם. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מחר בבוקר, אם לא משתנה הדבר, אני נוסע עכשיו לאמסטרדם. אבל הוא לא נוסע. אבל הוא לא נוסע. הוא קם בבוקר, והכל חושך, אבל הוא מניח תפילין. אמרתי לו, תדע לך. אמרתי לו, תדע לך. אתה אחד הצדיקים הגדולים שבדור. אבל זה עוד לא התגלה. גם לך זה עוד לא התגלה, הדבר הזה. אז זה נקרא תשובה מאהבה. זה מה שאומרים תלמידי רבנו הארי, שזה באמת, באמת זה עבודה מאוד עמוקה, זה עבודה מאוד פנימית. ואת הבחינה הזאת היא מתגלית בקודש הקודשים. שביום הכיפורים, עולם הבינה זה הזמן שמתגלה האמת, ואז מתגלה איך כל ימי החושך שלנו זה הימים של האור הכי גדול. כידוע, יש ספר שנקרא ימי פנחס. הספר הזה זה דברי תורה וגם סיפורים על אחד מגדולי תלמידי הבעל שם טוב, רבי פנחס מקוריץ. הוא כותב שם, כתוב שם בהקדמה, והיה צדיק מאוד גדול, ורבי פנחס מספר, הוא סיפר את זה, רבי פנחס מקוריץ סיפר את זה, שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שיראה לו את הערך של הימים שהוא עבד אותו בשמיים. ובגלל שהוא היה צדיק, יראו לו. הוא ככה כותב, זה כתוב בהקדמה של הספר, ויראו לו, שכל הימים שהיו חשוכים, ובקושי היה יכול לעשות משהו, והיה לו צער מאוד גדול, למעלה זה הימים הכי מהירים. והימים שהיו פה הכי מהירים, הם טובים למעלה, אבל הם לא מהירים כמו ימי החושך. זה לא בכלל באותו ערך. וזה הכהן הגדול מגלה את זה. הכהן הגדול שיחס לקודש הקודשים, הוא מגלה את הדעת הזאת. זה האחת, אחת ואחת, אחת ושתיים. להוריד אלינו, כנשמות ישראל כלולים בשבע ימי השבוע, שבע ימי הבניין, מהספירות, חסד, גבורה. אנחנו פה, אבל הצדיק, הכהן הגדול שיחס לקודש הקודשים, שממשיך המשכה מהכתר ומהבינה העילה, העליונה, הוא ממשיך את הדעת הזאת. לדעת שתשובה מאהבה פירושה זה לחשוף אל הקדוש ברוך הוא ולהחזיק מעמד בימי החושך. הוא ממשיך לנו את הדבר הזה. אבל הרבה פעמים אנחנו רואים שעובר עלינו הדברים האלה, כמה ספקות מתעוררים אצלנו. ואנחנו אומרים, מי אמר שזה נכון? לא יודע מי המציא את זה, לא יודע, רק ברסלברים מדברים על זה. אני לא שמעתי את זה, הלכתי לרב אחר, הוא לא אמר לי את הדברים האלה. אז אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, אומר רבי נתן מליקוטי הלכות דבר נורא והיום. הוא אומר, בזמן בית המקדש השני, היו קבוצה בעם ישראל שהם היו בבחינת כופרים. קראו להם הצדוקים והבייטוסים. בדרך אגב, הגאון מווילנה אומר שצדוק ובייטוס, הם נקראים על שם שתי חכמים. הם היו תלמידים של אחד מהתנאים הגדולים, אנטיגונוס, והגאון מווילנה אומר
שצדוק ובייטוס בעצמם היו צדיקים. התלמידים שלהם הם אלה שהתפקרו. אבל הצדוקים והבייטוסים שהתפקרו, הם לא היו כמו היום, כאילו עכשיו רוצים ללכת לעשות עבירות, לא אכפת להם מכלום. הם היו תלמידי חכמים עצומים הצדוקים והבייטוסים. אבל הם לא האמינו בתורה שבעל פה, הם לא האמינו בחכמי התורה. והיה להם תורה משלהם. הם האמינו בתורה שבכתב, הם לא האמינו בתורה שבעל פה. והם נלחמו כנגד החכמים. והיה להם עולם שלם, ספרים, הם היו מאוד מאוד חכמים הצדוקים והבייטוסים. ואחד הדברים, הם היו מנסים לקבל את התפקיד של הכהן הגדול. הם היו מנסים לקנות מהרומאים, בתקופה שהרומאים שלטו בארץ, הם ניסו לקנות מהרומאים את תפקיד הכהן הגדול. וכמה פעמים, בלי שעם ישראל ידע, הכהן הגדול היה צדוקי. ואז הוא היה משנה את כל סדר העבודה בתוך קודש הקודשים. זאת אומרת, אז אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, שהצדוקים והבייטוסים, הם, מאיפה הם? הם יהודים. הם יהודים שלא האמינו לחכמים. עד איפה הגיע הפגם שלהם? עד קודש הקודשים. זאת אומרת שהם הם פגמו בדת של צדיק האמת. אז הוא מסביר רבי נתן, שבגלל שהיו את הצדוקים והבייטוסים, שהם נקראים כופרים, והם היה כמה פעמים שהיה להם כהן גדול, שעשה עבודות בקודש הקודשים לפי שיטתם ודעתם, על כן יש את הבחינה הזאת שיש הסתרה במחלוקת על הדעת של צדיק האמת. כי הדעת של צדיק האמת זה הדעת של הכהן הגדול בקודש הקודשים. זה הסוד של התשובה העליונה. וכיוון שהיו צדוקים, שהיו כהנים גדולים, לכן יש כזה דבר של הסתרה ומחלוקת על הדעת של הצדיק האמת. ומה, איפה זה נמצא, המחלוקת? המחלוקת נמצאת בתוכנו. בתוכנו יושב איזה צדוקי, שכל הזמן נלחם איתנו עם הדעת של הצדיק. והמלחמה שלו זה בנקודה הזאת. הצדיק אומר לנו, מה זה תשובה מאהבה, מה זה תשובה עליונה? זה שמחזיקים מעמד בימי החושר וכוספים אל הקדוש ברוך הוא בכל מקרה ובכל מצב. מה שהצדוקי אומר לנו, אין כזה דבר. אתה בחושך, אתה לא רואה שאתה כל הזמן בחושך, תעזור כבר את הכל. תלך, תיסע לניו זילנד, תיסע לאמסטרדם, מה אתה צריך עכשיו פה את ה... עזוב את ארץ ישראל, עזוב את ה... זה החוסר אמונה. כל המחלוקת שיש על הצדיק, זה נמשך מבחינת הצדוקים והבייטוסים שבתוכנו. זה המחלוקת על הצדיק. זה הנקודה הראשונה. הנקודה הראשונה של תשובה מעילאה, תשובה עילאה, שנמשך מהיסוד הכתר העליון זה, שלמעשה רבנו אמר את זה במשפט אחד. אין שום יוש בעולם כלל. אם יהודי יחזיק מעמד באמונה, ברצון להתקרב לקדוש ברוך הוא, לא משנה מה יעבור עליו, עליות, ירידות, הפוכות, בסופו של דבר, יזכה לעשות תשובה מאהבה. ולכן רבנו אמר אין שום יוש בעולם כלל. כי רבנו היה הצדיק שהוא בחינת הכהן הגדול, שממשיך את הדעת מקודש הקודשים, בסוד של אחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש. הוא ממשיך אלינו את הדעת מבינה אלה. בסופו של דבר, מה יצא? אין שום יוש בעולם כלל, רבנו. צעק בקול גדול את הצעקה הזאת. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, זה מובא בסיפור. סיפור שכתוב בגמרא במסכת ברכות. הגמרא מספרת שפעם היה כהן גדול, צדיק גדול מאוד, רבי שמואל בן אלישע. היה כהן גדול, והגמרא מספרת שפעם הוא נכנס לקודש הקודשים, להקטיר קטורת, כי עוד עבודה, אם נספיק נדבר על זה, עוד עבודה אחת הייתה בקודש הקודשים, ביום כיפורים, להקטיר קטורת בקודש הקודשים. אז רבי שמואל סיפר, פעם אחת נכנסתי לפנים ולפנים. מה זה לפנים ולפנים? לפנימיות של הפנימיות, לקודש הקודשים הכוונה. וראיתי, כך כתוב בגמרא, אומר, ראיתי דבר נורא, עוד מעט נלמד מה הוא ראה, אבל הגמרא אומרת שאלישה בן, רבי ישמעאל בן אלישה אמר, ראיתי את הקטריקל, השם צבקות יושב על כיסא רם ונישא. שואלים מי זה? מי זה הקטריקל? הכוונה, אם הוא ראה את הקדוש ברוך הוא ראה מלאך. הלכה למעשה, נלמד את זה בעזרת השם, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא, לא מלאך. הוא ראה את הקדוש ברוך הוא, יושב על כיסא רם ונישא. כשהוא נכנס לשם, מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? לרבי ישמעאל, מה רבי ישמעאל תברך אותי, ביקש לו שהוא יברך אותו. שמעתם פעם כזה דבר, הקדוש ברוך הוא רוצה ברכה מהצדיק, לא רק אנחנו רוצים ברכה מהצדיק, הקדוש ברוך הוא ביקש, מה אמר לו, ישמעאל בני ברכני, מה אמר לו רבי ישמעאל? רבי ישמעאל אמר לו, יהי רצון שיגעו לו רחמך על מידותיך ותיכנס עם בניך
לפנים משורת הדין, ותתמלא רחמים על בניך. תרחם על הבנים. אז מה הוא ביקש? בוא נתבונה אליי. מה הוא ביקש? מה הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא? מה לקדוש ברוך הוא? תרחם על עם ישראל. תסלח לעם ישראל. עכשיו, יש פה משהו לא מובן. מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? תברך אותי. מה עכשיו אתה מדבר על עם ישראל? אני ביקשתי ברכה. אתה אומר לי, יהי רצון שיגולו רחמך על מידותיך, ותכנס עם בניך לפני משורת הדין, ותרחם על עם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא ביקש ברכה בשביל עצמו. הוא לא ביקש ברכה על עם ישראל. מה רבי ישמעאל עשה? הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, תרחם על עם ישראל. הוא מסיים את זה, ככה רבי ישמעאל מסיים את זה, והנן לי בראשו שהוא מסכים איתי. הקדוש ברוך הוא קיבל את הברכה, שמח בברכה הזאת. זה לא מובן. הרי הקדוש ברוך הוא אמר, תברך אותי. מה הוא ביקש? הוא ביקש בעצם ברכה לעם ישראל. והקדוש ברוך הוא הסכים עם זה. מפה לומדים יסוד עמוק מאוד מאוד. כשאדם מבקש על עם ישראל, כשאדם מברך את עם ישראל, כשאדם מלמד זכות על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, אותי אתם מברכים. אני מחשיב לכם שאותי אתם מברכים. למה? מדוע? אבל הוא ביקש ברכה לעצמו, הקדוש ברוך הוא. אז זה מה שאומר הזוהר הקדוש. קודש בריחו, קדוש ברוך הוא, התורה בישראל זה אחד. כשאתה מברך יהודי, אתה מברך את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה כאילו אתה מברך אותי. זה אותו דבר. אז זה הדבר הראשון שאנחנו לומדים. שבקודש הקודשים התגלה לרבי ישמעאל, בן אלישע, שהיה מגדולי הכהנים הגדולים בבית המקדש. אז התגלה לו הסוד הזה, שאתה מברך ואתה מתפלל על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מחשיב כאילו אותי אתה מברך. אז עכשיו כל אחד, מי לא רוצה לברך את הקדוש ברוך הוא? כל אחד רוצה לברך את הקדוש ברוך הוא. בעומק הדבר, רבנו אמר לנו תורה שלמה על הדבר הזה. אמר לנו תורה שלמה. וכל התורות של רבנו זה התורות שנמשכות בקודש הקודשים. זה הסוד מה שאמרנו קודם, אחת, אחת ושתיים, אחת ואחת, אחת ושתיים. זה ההמשכה של הגילוי של עולם הכתר והבינה לעולמנו. ופה אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. רבנו אומר בתורה רשפי ב' בליקוטי מוהר"ן, תורה שנקרא אזמרה לאלוקי בעודי. רבנו אומר שצריך ללמד זכות על כל אדם. ואפילו מישהו רשע גמור, תחפש בו איזה נקודת זכות. עדיין תחפש בו נקודת זכות. ורבנו מסיים את זה, וגם האדם צריך ללמד זכות על עצמו. לא רק על אחרים. גם על אחרים, וגם על רשעים, וגם על עצמו. הרבה פעמים שואלים על רבנו את השאלה הזאת, רבנו אומר ללמד זכות אפילו על מישהו רשע גמור. צריך ללמד זכות על רשע גמור? קודם כל רבנו אומר כן. אבל גם צריך לדייק בלשון של רבנו. רבנו אומר, ואפילו מישהו רשע גמור, תחפש בו עוד איזה נקודה טובה שיש בו. זה לא הכוונה, רבנו לא התכוון, אם אתה רואה רשע, אל תתחיל להגיד, זה שהוא רוצח זה לא נורא, זה שהוא שודד זה לא נורא, הוא לא אמר את זה. הוא אמר, אפילו ברשע גמור, תחפש בו עדיין איזושהי נקודה טובה. תסתכל, תחפש בו. בסדר, הוא עושה עבירות, נכון, אסור לעשות את כל הדברים האלה. אנחנו לא מסכימים לזה. זה דברים אסורים, ולפעמים זה דברים מאוד חמורים. אבל, בוא תסתכל, הוא עשה איזה דבר טוב. הוא עזר אולי לאיזה יהודי. אני הכרתי איזה יהודי, שהיה, ברוך השם, זכה לה להיות זה, אחראי על, בשליש ממדינת ישראל, אחראי על כל הרשת סמים שם. וכל הרשת סמים, בשליש ממדינת ישראל, הוא היה אחראי, היהודי הזה. אבל היהודי הזה, אחר כך, סיפר לי קרוב משפחה שלו, כמה צדקות הוא עשה, אף אחד לא ידע. החזיק משפחות שלמות, היהודי הזה. עכשיו, זה לא אומר, כל הדברים האחרים שהוא עשה, זה לא אומר שזה בסדר. רבנו לא אומר, אם הוא נתן צדקות, אז זה שהוא מחר סמים, זה שהוא הבריח סמים וניהל את כל הדברים האלה, זה בסדר. לא, זה לא בסדר. אבל רבנו אומר דבר אחר. אבל זה שהוא יש לו עדיין דברים טובים שהוא עושה, תתבונן בזה שעדיין יש בו נקודות טובות. מדוע? כי אם יש ליהודי נקודה טובה, הוא לא עבוד. צריך לדעת, הנקודה הטובה הזאת היא מקשרת אותו ומחברת אותו עם הנשמה האלוקית שבתוכו. לכן, רבנו גילה לנו, זה מאוד מאוד חשוב לראות בכל יהודי נקודה טובה. בעצם, הדבר הזה שאנחנו רואים, ורבנו אומר פה חידוש מאוד מאוד גדול, זה הכתוב, צריך להתבונן מאיך רבנו אומר את זה, זה חידוש מאוד גדול. רבנו אומר, אם אתה מזהה, אם אנחנו מזהים, שברשע גדול יש עדיין נקודה טובה, אז הוא אומר, זה לא רק שעכשיו ראינו את זה שיש בו נקודה טובה, זה פועל הרבה יותר. מה זה פועל?
זה מחבר את הנשמה של אותו אדם עם הנקודה הטובה שלו, והנקודה הטובה שיש לו מתחילה להעיר בו. ומכוח זה שהיא מאירה בו, הוא יחזור בתשובה שלמה, ככה בן אומר, הוא יחזור בתשובה שלמה, לגמרי. ובאמת, שמעתי פעם אחד מזקני אנש, שאמר דבר נורא, הוא אמר, אם לכולנו, הוא אמר לכל החסידי ברסלב, החרדים, לא משנה, אנשים מאמינים, אם היה לנו, לכולנו היה את העניין הזה, לראות נקודה טובה בכל יהודי, בכוח ההסתכלות הזאת, כל עם ישראל היה חוזר ברגע אחד בתשובה, והייתה בה הגאולה. כמה חסר לנו הנקודה הזאת, לראות בכל יהודי את הנקודה הטובה שיש בו. ושוב, הרבה פעמים שואלים, אבל הוא רשע. נכון, אתה צודק, הוא רשע, הוא עושה עבירות. הוא בעייתי מאוד, באמת הוא בעייתי. איזה פלוני, הוא בעייתי. אבל בזה שאתה תראה את הנקודה הטובה שלו, כל יהודי, שאתה תראה את הנקודה שלו, אתה, זה שאתה מסתכל על הנקודה הטובה שלו, בזכותך הנקודה הטובה הזאת תתחיל להעיר לו בנשמה, ולאט לאט היא תהפוך אותו, רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, ובכוח זה הוא יחזור בתשובה שלמה, והוא יתקן את העבירות שלו. כמה חשוב הדבר הזה. זה רבי ישמעאל, בן אלישע, הכהן הגדול, מגלה לנו. מה הוא גילה לנו? הוא גילה לנו גילוי עצום ונורא. הקדוש ברוך הוא אומר, תברך אותי. מה הברכה שאנחנו יכולים לברך את הקדוש ברוך הוא? מי יכול לברך את הקדוש ברוך הוא? אנחנו יכולים לברך את הקדוש ברוך הוא? בן אדם יכול לברך את הקדוש ברוך הוא? אין סוף, הכל יש לו. הכל שלו, הכל ממנו. כשאנחנו מברכים את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם מברכים אותי. ועין טובה על עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתם מסתכלים עליי בעין טובה. כל מה שאנחנו עושים על יהודי, הקדוש ברוך הוא אומר, לטובה, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם עשיתם לי את הטובה הזאת. וזה דבר נורא ונפלא מאוד. זה התגלה לרבי ישמעאל בן אלישע בקודש הקודשים, ביום הכיפורים בקודש הקודשים, בסוד הקטורת, בסוד המצווה של הקטורת. לכן, הנקודה השנייה של תשובה, הילאה, תשובה מאהבה, הנקודה השנייה, זה נקרא עין טובה. מה זה עין טובה? עין טובה זה תמיד להשתדל לראות את הטוב, לראות את הטוב בקדוש ברוך הוא, בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, בבני אדם. רבנו אמר, אפילו במישהו רשע גמור, תחפש בו עדיין איזה נקודה טובה, עשה איזה מצווה, עשה עדיין איזה מצווה. ורבנו מסיים את זה, וגם מאוד, הכי קשה אולי לעשות את זה, שאדם יסתכל על עצמו בעין טובה, שאדם ידון את עצמו גם כן לקו זכות. וזה רבנו אמר, זה יותר קשה מאשר להסתכל על הכי רשע. התורה שהכי קשה לקיים בליקוטי מוהר"ן זה שאדם יסתכל על עצמו בעין טובה. איך אנחנו באמת נסתכל על עצמנו בעין טובה? באיזה אופן? בדרך כלל, ברוך השם, אנחנו, אפשר להגיד, חצי ככה, חצי ככה. לפעמים עושים בסדר, ברוך השם, זוכים קצת להתחזק, להתפלל, להתבודד, ללמוד, לעשות מצווה, לתת צדקה, ברוך השם. אבל לפעמים אנחנו לא בדיוק אנחנו קצת בצד השני. קצת כועסים, מקפידים, לפעמים קצת לא שומרים בדיוק על העיניים, וכולי, זה בדור שלנו כבר יודעו מה זה, מה יהיה שם. לפעמים אנחנו ככה, לפעמים אנחנו ככה. צריך לדעת כלל גדול. אדם שהנקודה שלו, באמת הפנימיות שלו, הוא רוצה לחזור בתשובה, הוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, יודע, זה האמת. אבל מה? אבל קשה לו. קשה לו לעשות את זה. קשה הכוונה לעשות בשלמות. לפעמים הוא מצליח, לפעמים הוא לא מצליח. צריך לדעת כלל מאוד גדול. אנחנו לוקחים את הדבר הזה, אומרים את הדבר הזה להתחזקות, לא לחס ושלום, להפקרות. אבל אם אדם, המהות שלו, הפנימיות שלו, הוא רוצה באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך לדעת כלל גדול. גם הנפילות שהוא נופל, אם זה במידות לא טובות, אם זה בתאוות העולם הזה, אם זה בכל מיני בלבולים, אם המקום הפנימי של האדם זה באמת לרצות את האמת, להתקרב אל האמת, לפי האמת, אדם לא אשם בנפילות שלו. מדוע? כי זה חייב להיות. צריך להבין את זה. הדרך של בעל תשובה היא, ובעל תשובה, כולם בדור שלנו בעל תשובה. אין אדם שלא בעל תשובה. יש כמה, אולי 10 מגדולי הדור, נשמות שבאו להניג את הדור. אבל כל הדור כולו הוא נקרא בעל תשובה. זה לא משנה איפה אדם נולד. ביצר הרע הגדול שיש בדור שלנו, אדם יכול להיוולד ב-100 שערים, ואין לו יצר הרע גדול כמו אחד שנולד בזה, בדיזינגוף סנטר. זה לא, זה היום היצר הרע, היצר הרע הוא לא פוסח, הוא לא, פעם לא היה לו נעים להיכנס ל-100 שערים, היום הוא כבר איזה חוצפת יסגי, הוא נכנס לכל מקום, אין אצלו מחיצות.
אז הדרך, ורבי נתן מאוד מדגיש את הנקודה הזאת, הדרך של הבעל תשובה, שחייב להיות לו עליות, הצלחות, אבל בד בבד גם כישלונות. אי אפשר. כולנו היינו מוכנים לחתום, אם יש איזו עסקה, אפשר לעשות עסקה עם הבית דין של מעלה, שמהיום לא יהיה לנו יותר ירידות ונפילות, כולנו חותמים על החוזה הזה. בוא נעשה חוזה. ועד רבה, תשלח לפה המלאך, מבית דין של מעלה, אני חותם איתו ישר על העסקה הזאת. אבל זה לא הולך ככה. אין כזאת עסקה. אין עסקה כזאת בעולם. אלא הדרך היא שאדם עולה ויורד. אדם מצליח, אדם נכשל. אבל, אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, ורבי צדוק כותב את זה גם כן בספר צדקת הצדיק, זה כתוב בעוד ספרים. אם אדם, הכיוון הכללי שלו, הרצון הפנימי שלו, זה באמת לחזור בתשובה, להתקרב לקדוש ברוך הוא, גם הירידות שלו נחשבות חלק מעבודת השם שלו. זה שהוא מחזיק מעמד, זה שהוא לא מתייאש, זה שהוא ממשיך עליי את הדרך, זה עצמו הופך את הירידות לעליות. והכישלונות גם כן, לעתיד לבוא, התברר שזה לא היה כישלונות באמת, זה חלק מהדרך. חלק מהדרך שאדם צריך לבוא. אנחנו צריכים לקחת את ההבנה הזאת לנקודת זכות על עצמנו. שאדם, בוודאי שאם אדם נכשל, צריך לעשות תשובה, להתחרט, לבקש מהשם, תעזור לי. אדם כועס, פתאום הוא כועס בבית, על אשתו, על הילדים, על ההורים, החברים שלו, זה לא בסדר. אנחנו לא אומרים שזה בסדר. תעשה תשובה, תתחרט, תשתדל יותר, תבקש סליחה, תשתדל לא לחוס יותר. אבל לא יותר מזה. אל תיכנס לעצבות. אל תיכנס עכשיו למירות, למה נפלתי, למה נכשלתי. לא. תעשה תשובה, תקום על הרגליים, תמשיך הלאה. מדוע? כי הנפילה חייבת להיות, זה חלק מהדרך. אז כל זה נקרא עין טובה. שאדם מסתכל גם בעין טובה על עצמו. גם את עצמנו אנחנו צריכים לדון לקו זכות. לכן, העבודה שלנו זה להחליט, אנחנו יודעים, האמת זה להיות עם השם. אין אמת אחרת, הכל זה סתם, זה דמיונות. היום ברוך השם, יותר ויותר רואים את זה. מה יש? בסדר. אז האדם נהנה, אבל תמיד אחרי כל ההנאות אנחנו רואים איזה תאומות אדם נופל. מכל ההנאות האלה אדם נופל לתאומות הכי גדולים. כשאנחנו יודעים את זה, כשאנחנו מחליטים בליבנו, האמת זה הקדוש ברוך הוא, ואנחנו רוצים רק להתקרב אליו. אז אם זה הנקודה שלנו, אנחנו צריכים לדון את עצמנו לקו זכות גם על הנפילות שלנו. ולהבין, זה חלק מהדרך, זה חייב להיות. וזה, כך בתוכנו לאט לאט לחזק יותר ויותר את העין טובה. קו זכות זה נקרא עין טובה. לדון את חברנו לקו זכות, לדון את הרשעים לקו זכות, לדון את עצמנו לקו זכות. ככל שאדם יותר מסתכל בעין טובה, בקו זכות, ככה האדם יותר ויותר נכלל בתשובה עילה, בתשובה מאהבה. זה הנקודה השנייה של תשובה מאהבה. זה מה שרבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול גילה את הסוד הזה. גילה את הסוד שמה הקדוש ברוך הוא רוצה בקודש הקודשים? תברך את עם ישראל. תגיד דברים טובים אל עם ישראל. רבי ישמעאל בן אלישע לא אמר בקודש הקודשים אין עבירות לעם ישראל. לא, הוא אמר יש עבירות, אבל תרחם עליהם בעבירות שלהם. גם אחר היה צדיק. מה? כן, נכון, גם אחר היה צדיק. אולי בגלל זה... כן, ודאי. זה סיפור ש... מה? זה מה? באמת אלישע בן נבויה, יש עליו הרבה קו זכות. אלישע בן נבויה רצה לעשות עבודה מאוד גבוהה, אבל זה נושא שלם בפני עצמו, העניין של אלישע בן נבויה. אבל רבי ישמעאל בן אלישע גילה לנו את הדבר הנפלא הזה, את הנקודה הזאת, גילה לנו את הנקודה שכל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה זה את הרחמים. לכן הוא אמר לקדוש ברוך הוא, הוא לא אמר לקדוש ברוך הוא אין עבירות לעם ישראל. הוא אמר, יגולו רחמך על מידותיך ותיכנס עם בניך לפנים משורת הדין. יש שורת הדין. הוא אמר לקדוש, יש שורת הדין, יש דין. נכון? אתה צודק, יש דין. אבל, כנס, ותר על שורת הדין. תמחול להם גם על העבירות שלהם. זה נקרא הנקודה השנייה של תשובה מאהבה. הנקודה השנייה של תשובה מאהבה, זה הבחינה הזאת. יש שאלה, אמרנו קודם, שרבי ישמעאל בן אלישע אמר, וראיתי את הקטריקל, השם צבקות יושב על כיסא רם וניסה. שואלים, המפרשים של הגמרא, שואלים מי זה הקטריקל? האם זה הקדוש ברוך הוא, או האם זה מלאך? דנים בזה. אז כתוב, בפרשת יום הכיפורים, פרשת אחרי מות, בספר ויקרא, כתוב, יש פסוק,
שאומר, וכל אדם לא יהיה באוהל, בבואו לשרת בקודש. הכוונה היא, שבשעה שהכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, היה כזה התגלות של השכינה, אז לא רק בקודש הקודשים אסור שיהיה בן אדם, זה כבר אמרנו קודם ודאי, אלא גם בכל ההיכל שהוא מקדים, הוא הכניסה, ההיכל היה גדול, הוא הכניסה לקודש הקודשים, אסור שיהיה אדם גם בהיכל. לכן הכהן הגדול היה נכנס לבדו לקודש הקודשים. וזה לומדים מהפסוק, וכל אדם לא יהיה באוהל, כוונה בקודש, מתנות מאומן. אז וכל אדם לא יהיה באוהל, כוונה אף אדם לא יהיה בקודש, שזה ההיכל, בשעה שהכהן הגדול נכנס לשרת בקודש הקודשים. אומרת הגמרא, למה כתוב וכל אדם לא יהיה באוהל? מספיק שיהיה כתוב ואדם לא יהיה באוהל. אם כתוב ואדם לא יהיה באוהל, מה אנחנו מבינים? לאף אדם אסור שיהיה במקום הזה. למה כתוב וכל אדם? המילה וכל מיותרת. בתורה אין מילה מיותרת. דורשים את זה חז"ל, ואפילו המלאכים אסור היה להם להיות בהיכל. אפילו המלאכים אסור היה להם להיות בהיכל. המלאכים היו יוצאים החוצה. היו מלאכים בבית המקדש. הכהן הגדול היה עושה כזאת עבודה, היו מלאכים. אבל כשהכהן הגדול היה נכנס לשרת בקודש הקודשים, גם המלאכים היו צריכים לצאת החוצה. אם המלאכים אסור להם להיות בקודש, במקום הזה, בתוך הבית, ההיכל, בקודש הקודשים, אז מי זה הקטריקל השם צבקות? אומרים התוספות, מכאן ראיה שזה היה הקדוש ברוך הוא בעצמו. לא, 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 לא מלאך. זה הראיה, שהמביאים המפרשים שזה הקדוש ברוך הוא וזה לא מלאך. מספרת הגמרא במקום אחר. הסיפור הזה זה מופיע בגמרא במסכת יומא, בירושלמי, ובמדרש רבה. אחד הכהנים הכי גדולים שהיו בתקופת בית המקדש היה שמעון הצדיק. 40 שנה שמעון הצדיק היה כהן גדול. זה היה בזמן שבנו את בית המקדש השני, הוא היה הכהן הגדול הראשון. מספרת הגמרא שבזמן שמעון הצדיק היה, הגמרא אומרת שהיה תולים בבית המקדש חוט אדום, חוט בצבע אדום, ואם הכהן הגדול היה צדיק, כל העם היו רואים איך שהחוט האדום לאט לאט ביום הכיפורים מתהפך להיות לבן, וכשהוא היה הופך להיות כולו לבן, ידעו זה סימן משמיים שהקדוש ברוך הוא מחל לכל עם ישראל על העוונות שלהם. זה היה הסימן, זה הגמרא אומרת, זה היה הסימן. זה ההורית, כוונה צמר אדום, תלוי בבית המקדש, ביום הכיפורים, ומתהפך להיות לבן. אומרים חז"ל דבר נורא והיום, אבל בזמן שמעון הצדיק, לא בבית המקדש היו תולים את זה. אתם יודעים איפה היו תולים את הצמר? בכל בית, בכל בית. שמעון הצדיק היה כזה צדיק, שבכל בית בעם ישראל היה חוט אדום, ובכל בית היה מתהפך להיות לבן. כזה מדרגה היה לשמעון הצדיק. לכן צריך לנסוע לשמעון הצדיק. למעשה, אחד הכהנים הגדולים היחידים מתקופת בית המקדש השני שאנחנו יודעים את הקבר שלו, זה שמעון הצדיק. שמעתי מהרב ורלן, למה? כדי לגלות לנו שעד היום הוא כמו שבחייו, הוא חיפר על עוונות ישראל, עד היום הוא מחפר על עוונות ישראל. מי שעשה לשמעון הצדיק, אז הוא מחפר על עוונות ישראל. לפני יום הכיפורים צריך לנסוע לשמעון הצדיק. 40 שנה הוא שימש בקודש, הוא היה בקודש הקודשים. והגמרא מספרת שהוא היה יוצא מקודש הקודשים, שהיה יוצא מבית המקדש, איך העבודה של הכהן הגדול הייתה? 24 שעות הוא לא היה ישן. כל היום הכיפורים, מכניסת בית המקדש הזה, והוא היה עושה את כל העבודות, 15 קורבנות הוא היה מקריב, והיה עושה את כל העבודות הקטורת, רצוף, לא היה ישן 24 שעות. במוצאי יום כיפור, כתוב על שמעון הצדיק, וכל העם היו מלווים אותו מבית המקדש לביתו בשמחה מאוד מאוד גדולה. בזכותו הם אכלו לכל עם ישראל על כל העוונות. והיו מאירים פניו כמלאך השם צבקות. אחרי כזאת עבודה בקודש הקודשים כל היום, אז אנחנו לא יודעים מה זה, אבל מרחוק קצת מבינים. מספרת הגמרא שפעם אחת, שנה אחת, ראו את שמעון הצדיק והנה יוצא מבית המקדש במוצאי יום כיפור, והנה אין פניו ככל שנה. הוא לא ראו אותו עצוב חס ושלום, אבל
לא מאיר כמו כל שנה. פחדו לשאול אותו, מה קרה? כשהגיעו לבית שלו, היו לו כמה תלמידים קרובים, אז שאלו אותו, כבוד הכהן הגדול, מדוע פניך לא כבכל שנה? אז הוא אמר להם, אני אגלה לכם את הסוד. ובכל שנה, שהייתי נכנס לכתיר כתורת, בקודש הקודשים, היה איש זקן, לבוש בגדים לבנים, בא ועוזר לי בהקטרת הכתורת. השנה הזאת, הוא בא, אבל היה לבוש בגדים שחורים, הזקן. וידעתי שהאיש ההוא ימות באותה שנה. מה הכוונה, האיש ההוא? הוא אמר את זה על עצמו. הוא לא רק רצה להגיד על עצמו, אבל הוא התכוון להגיד על עצמו. ידעתי שבשנה הזאת אני נפטר מן העולם. לכן ראיתם שפניי קצת נפולות. ובאמת, שבעה ימים אחרי שמחת תורה, כ"ט בתשרי, זה יום הפטירה של שמעון הצדיק, שמעון הצדיק נפטר. כמו שהוא הבין. שואל המדרש, מי זה האיש הזקן הזה? מי זה האיש הזקן הזה שנכנס? הרי למדנו, וכל אדם לא יהיה באוהל, בבואו לשרת בקודש, אפילו מלאכים אסור להם. זה שואל המדרש רבה, שואל מי זה האיש הזה? אומר המדרש, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. הקדוש ברוך הוא בעצמו בא והתגלה לשמעון הצדיק בדמות של איש זקן לבוש לבן, ועזר לשמעון הצדיק בהקטרת הקטורת. אז אומר, שואל המדרש, אבל אם כתוב, וכל אדם לא יהיה באוהל, אז יש פה שאלה. גם הקדוש ברוך הוא התגלה לשמעון הצדיק. זה א', ב', אני כתוב בכל אדם, אין שום רשות לשום אדם להיות באוהל. איך הכהן הגדול בעצמו, שהוא בן אדם, נכנס לקודש הקודשים? זה מדרש רבה שואל את השאלה הזאת. אבל על הכהן הגדול עצמו, איך מתקיים וכל אדם לא יהיה באוהל? זה לא כתוב שיש רשות לכהן הגדול. כל אדם זה כולל את כולם, גם את הכהן הגדול. אומר מדרש רבה, ובאותה שעה שהיה נכנס לקודש הקודשים, הוא לא היה בן אדם. היה מגיע למדרגה כזאת של התפשטות הגשמיות, שהוא לא היה בכלל בגדר של אדם. אז איזה גדר הוא היה? אז מה כן הוא היה? אז זה לא בן אדם. אז הוא הגיע למדרגה שלא בן אדם. אז מה כן הוא היה? לאיזה מדרגה הוא עלה? על זה מתפלפל המדרש וכל המפרשים של המדרש. למה? כי אם תגיד שהוא היה במדרגה של מלאך, אבל אמרנו שגם למלאכים אסור להיות. אז איזה מדרגה הוא היה? אז יש בזה כמה וכמה דעות. יש בזה כמה דעות בדבר הזה, ויש דעה שאנחנו לא יכולים להגיד שהיה הקדוש ברוך הוא, אבל ודאי הוא היה לגמרי למעלה ממדרגת המלאכים, והיה מבחינת מדרגת השכינה בעצמה. לכן הוא היה יכול להיכנס לקודש הקודשים. זה דבר נורא מאוד. אז הצדיק יכול להגיע לכאלה מדרגות שהוא מעל כל המלאכים. יש, מה שאנחנו אומרים עכשיו זה קושייה במדרש רבה, בפרשת אחרי מאוד בספר ויקרא, וכל המפרשים של המדרש שם הם מתפלפלים בשאלה הזאת. יש כמה תירוצים על הדבר הזה. אחד התירוצים, הוא היה באמת במדרגת השכינה, הכהן הגדול. אז זה היה שמעון הצדיק. אז הצדיק הוא במדרגה כזאת, שהוא לגמרי מופשט בעולם הזה, ואז הוא יכול להיכנס. אז הצדיק, שהוא מופשט מהעולם הזה, מכל תאוות העולם הזה, מכל המציאות של העולם הזה, אז הוא יכול להיכנס לקודש הקודשים, ולגלות לנו את התורה הזאת של הכתר ושל הבינה, העילה, כמי שזה יתגלה לעתיד לבוא. ואז הוא מגלה לנו את שמה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. א', את התשובה מהאהבה, מה שאמרנו קודם. דבר נוסף, מה שהוא מגלה לנו, וזה כמה זה חשוב הנקודה הזאת. הנקודה הראשונה אמרנו, גלה תשובה מהאהבה, לא להתייאש בשום פנים ואופן. והנקודה השנייה, את הנקודה של עין טובה ולימוד זכות. זה הוא גילה בקודש הקודשים. ומכיוון שהיה אחיזה לצדוקים ולביתוסים, בקודש הקודשים, היה להם אחיזה שם, במקום הזה, את מה הם קלקלו, הצדוקים והביתוסים? את אהבת ישראל, את הלימוד זכות. וחז"ל אומרים, על מה חרב בית המקדש השני? על שנאת חינם. בגלל שהיה להם אחיזה במקום הזה, ויחסו לקודש הקודשים, הצדוקים, הם הצליחו לקלקל את הנקודה הזאת, שזה התכלית של הקדושה. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, תחתאו, לא, זה לא בסדר, אבל על הכל אני מוכן למחול לכם. אבל על שנאת חינם, כי אם יכול הקדוש ברוך הוא אומר, אז זה אני לא יכול למחול על הדבר הזה. ולכן אנחנו צריכים לתקן את זה. וזה, הצדיק מגלה לנו את הדבר הזה, מגלה לנו את הנקודה,
מה זה הלימוד זכות ועין טובה? ובאמת, הלכה למעשה, אנחנו צריכים, זה עבודה. כי יש לנו הקפדות, ויש לנו כעס, ויש לנו קינה, והרבה פעמים אנחנו לא מסתכלים בעין טובה, וזה כולה, זה קיים בכולנו. אבל אנחנו צריכים לדעת, אנחנו צריכים לעבוד על הנקודה הזאת. זה עבודה, עבודה. אתה רואה איזה פגם באדם, תגיד, תמצא. תראה קודם כל, רוב הפגמים היום, אף אחד לא אשם בהם. באמת אף אחד לא אשם. אדם גדל איפה שהוא גדל. התרגל למה שהוא התרגל. אז מה הוא אשם שהוא מתנהג או שהוא מתנהג? מישהו לימד אותו להתנהג אחרת. היום, אני נזכרתי, סיפר לי לפני כמה, לא מזמן, סיפר לי ידיד שלי, אמר לי, תראה, אומר, אני למדתי, 14 שנים למדתי בחינוך חילוני, ועוד, אחר כך עוד המשכתי עוד כל מיני לימודים. אומר, בכל שנות הלימוד החילוני שלי, פעם אחד לא דיברו איתי על החשיבות של כיבוד אב ואם. פעם אחד לא דיברו איתי על הנקודה הזאת. כתוב בעשרת הדיברות, כיבוד אב ואם. אמרתי לו, אתה יודע, אני אגיד לך משהו, זה לימוד זכות. זה לימוד זכות על עם ישראל. אם לא דיברו איתם, אדרבה, תראה כמה אנחנו רחוקים מנקודת האמת, שכל כך לא מגלים לנו. אחד הדברים הכי חשובים, לגלות לאדם מה זה החשיבות של כיבוד אב ואם. וכמה אנחנו לא יודעים את זה, כמה אנחנו רחוקים מזה. זה לא קטרוג על עם ישראל. אמרתי לו, זה לימוד זכות על עם ישראל. אז אם אדם היום לא מקיים את זה, הוא לא מקיים את זה, זה לא שעשר שנים חינכו אותו, אז עכשיו הוא לא מקיים את זה. הוא לא מקיים את זה, כי אף פעם לא דיברו איתו על הנקודה הזאת. אף פעם לא לימדו את החשיבות הזה. ואהבת לרעך כמוך. היום רוצים, מה זה התכלית? שאדם יהיה פרופסור, מהנדס, הייטק. בסדר, שיהיה הייטק, לא חשוב מה זה. אפשר להיות הייטק. להיות איזה מהנדס בהייטק, זה עבדות בהייטק, זה מה זה מהנדס בהייטק. הוא נכנס לעבדות מצרים, אבל לא נורא. אבל הוא רוצה להיות עבד, בסדר. אבל לא מגלים לנו, לא מלמדים אותנו. בחברה שום נקודה על, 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 על מידות, ואהבת לרעך כמוך, בן אדם לחברו. זה לא קטרוג, זה לימוד זכות. לכן אנחנו לא יודעים את הדברים האלה. אנחנו מתקרבים לאט לאט לתורה, לצדיק. אנחנו מתחילים ללמוד את היסודות האלה. אז זה נקודה של המתקה מאוד מאוד גדולה. ואדם זוכה לתשובה מאהבה, כמה שאדם זוכה יותר ללכת עם לימוד זכות ולהתחזק מהיום לברך את הקדוש ברוך הוא. להגיד לקדוש ברוך הוא, אני בא לברך אותך. איך לברך אותו? תתפלל על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם מברכים אותי. כשאתם מתפללים על עם ישראל, אתם מברכים אותי. לכן, היה, כשהכהן הגדול היה עובד בקודש הקודשים, היה הלכה. היו הרבה הלכות, אבל הייתה הלכה אחת מאוד חשובה. הכהן הגדול, כידוע, יש לו 8 בגדים. המצנפת, כותונת, אבני השואם, וכן הלאה. חגורה, ציץ, בסך הכל היו לו 8 בגדים. הבגדים של הכהן הגדול, זה ידוע, זה בגדים בגדי קודש. קודש הקודשים הבגדים של הכהן הגדול. היה הכל בקדושה גדולה מאוד. אבל, ותמיד היה, בבית המקדש תמיד היה הולך עם הבגדים האלה. ביום הכיפורים, אומרת הגמרא, בשעה שהוא היה עושה עבודה שקשורה לקודש הקודשים, הוא לא היה עושה עם הבגדים הרגילים. היה מחליף את הבגדים. היה מחליף את הבגדים, לאיזה בגדים? רק לבן. היה כולו לובש בגדי לבן. ומכיוון, בעבודות שהיה עושה ביום הכיפורים, מחוץ לקודש הקודשים, כי היו לו הרבה עבודות שם, חלק בקודש הקודשים, חלק מחוץ לקודש הקודשים. אז הוא היה 5 פעמים במשך היום מחליף את הבגדים. הגמרא קוראת לזה בגדי זהב, בגדי זהב הכוונה הבגדים של הכהן הגדול, מבגדי זהב לבגדי לבן. ובין כל פעם שהיה מחליף את הבגדים, היה לו מקווה מיוחד, והיה טובל במקווה מחליף את הבגדים. ככה 5 פעמים הוא היה מחליף את הבגדים. ושואלת הגמרא, למה? בשביל מה עכשיו הוא צריך להחליף את הבגדים? שיכנס עם הבגדים, יש לו בגדי כהן גדול. אומרת, אי אפשר להיכנס עם בגדי זהב לקודש הקודשים. למה? אומרת הגמרא, מכיוון שהיה חטא העגל, עשו אותו בזהב, והזהב מקטרג על עם ישראל, אין קטגור נעשה סנגור. עכשיו אתה בא ללמד זכות על עם ישראל, אתה לא יכול להיכנס עם דבר שמזכיר את חטא העגל. לכן הוא היה לובש בגדי לבן. כך אומרת הגמרא. ובאמת,
מה, זה לא בגדים שכולם מזהב, היה חוט זהב. בתוך כל הבגדים היו כמה חוטים. אחד מהם זה היה חוט של זהב. והגמרא קורא לזה בגדי זהב. אבל כשהיה נכנס לקודש הקודשים, היה נכנס אך ורק עם בגדי לבן. באמת, להבין את הנושא הזה, צריך ללמוד את זה הרבה, כי הדברים עמוקים מאוד מאוד. אבל קצת נגיד כמה משפטים, נגיד מה זה. זהב, כידוע בספרים הקדושים, זהב זה נקרא סוד מידת הגבורות. הלבן זה נקרא סוד הלובן העליון, זה סוד החסדים. יש עבודה לתקן את הגבורות, ויש עבודה לתקן את החסדים. באמת, שתי העבודות האלה הן עבודות מאוד מאוד חשובות. שתיהן חשובות מאוד. לכן, אדרבה, אנחנו רואים שכל השנה מה הוא לבש? בגדי זהב. היה זהב בבגדים שלו. זה מעיד שכל השנה היה לו עבודה חשובה מאוד בגבורות. אבל אומרים חז"ל, כשהוא נכנס לקודש הקודשים, לא נכנסים בכלל עם גבורות. שם חייבים להיכנס לגמרי לגמרי למקום החסדים. ואז הוא יכול להיכנס לקודש הקודשים. מה זה הכניסה הזאת? מה זה הכניסה הזאת לבגדי לבן? זה בסוד הלובן העליון. הבגדי לבן, שזה ענף החסדים, זה אין שום הקפדה על שום דבר. האדם לא מקפיד על שום דבר, ורק מסתכל בעין טובה על הכל. שכל מה שקורה בעולם, הכל לטובה. הכל לטובה. הכל זה רק חסד. וכל מה שיהודי עושה זה רק חסד. וכל מה שאני עשיתי ועובר עליי זה רק חסד. לא תמיד אנחנו יכולים ללכת עם המידה הזאת. ללכת בשלמות, בשלמות שלמה כזאת מוחלטת, אי אפשר כל פעם. אבל לכן כל השנה הוא עובד עם בגדי זהב, עם הבגדים של הכהן הגדול, שיש בהם זהב. כי צריך תמיד, בעולם שלנו צריך קצת גבורות. זה לטובה. אבל כשהכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, הוא חייב להיכנס במידת החסד השלמה. ואז הוא יכול להיכנס למקום הזה ולעלות ללובן העליון, שמחפר על כל עוונות ישראל. לכן בית המקדש נקרא לבנון. לבנון מצד, בלשון הלובן העליון. אז ככל שהאדם זוכה לבוא למקום הזה, זה נקרא ללבוש בגדי לבן. בגדי לבן זה להתקלל במידת החסד. והעיקר ההתקללות במידת החסד זה להסתכל שכל הבריאה וכל העולם כולו חסדים. גם מה שנראה בעיניים שלנו כדינים זה רק חסדים. באמת זה מדרגה שאי אפשר כל הזמן לאחוז בה. אנחנו לא יכולים כל הזמן לאחוז במדרגה הזאת. אבל ביום הכיפורים, ביום הכיפורים אנחנו רוצים להיכנס לקודש הקודשים, אז ביום הכיפורים, עכשיו יש לנו עוד כמה ימים, עד יום הכיפורים, שלושה ימים, אנחנו לאט לאט צריכים להיכנס לבגדי לבן, בסוד הלובן העניין, להסתכל בעין טובה על הכל, בעזרת השם, בכוח זה ובזכות זה, הקדוש ברוך הוא יכפר לכל עם ישראל, לכל עוונותיהם, כל עוונותינו, הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרת השם שנה של רחמים, של חסדים, של המתקת הדינים, ונראה את נקמת הקדוש ברוך הוא בסונים של ישראל, כל הרוצחים למיניהם. אנחנו לא מבקשים על כל הגויים, אנחנו לא מבקשים כל הגויים רשעים, אנחנו מדברים על הרשעים עצמם. יהי רצון שיהיה רחמים וחסדים גדולים. בעזרת השם, בערב יום הכיפור אנחנו נוהגים לעשות פדיון נפש לקראת יום הכיפורים, יום מחילת העוונות. כמובן שהתפילות, התשובה שלנו כל הימים האלה, ובפרט בעשרת ימי תשובה, מועיל מאוד. פדיון נפש עוזר לכל התפילות ולכל התשובה שלנו להתקבל, ובעזרת השם תהיה שהקדוש ברוך הוא ימחול לכל עם ישראל על כל העוונות, ונזכה לקבל פני משיח צדקנו השנה הזאת ברחמים ובחסדים. כל מי שמעוניין להתקשר לעמותה שלנו, ובעזרת השם נזכיר אותו בתפילה, בפדיון נפש, ויהיה רצון שיהיה רחמים וחסדים על כל נשמות ישראל בכל המקום שהם נמצאים. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.